לעתים רחוקות אנחנו מוצאים חפץ כזה שנותן לנו איזשהו חלון ומספר לנו את הסיפור. המאוחר ביותר זה המטבע הזה. הוא מטבע די נדיר, והוא מתוארך לתקופתו של החליף אל-מוסטלי. התאריך של המטבע הזה למעשה מתארך את המטמון, ההטמנה של המטמון. בתוך המטמון נמצאו שני קבוצות של מטבעות, וזה הדבר מאוד מיוחד. כי בדרך כלל אנחנו מוצאים רק מטבעות פאטימים, דינארים פאטימים או רבע דינארים פאטימים, ובמטמון הזה גם מצאנו בתוספת מטבעות ביזנטים, מטבעות זהב מהאימפריה הביזנטית המדיאבלית. ונדמה לי שזו הפעם הראשונה שאנחנו מצאנו בחפירה, בתוך מטמון, מטבעות ביזנטים כאלה. על קיסריה של אותה תקופה אנחנו שומעים ממספר מקורות. הם מתארים עיר משגשגת, עיר שנמצאת על חופי הים, שסביב חומותיה יש מטעים ובוסתנים. כשהמלך מגיע לסביבות קיסריה, הוא מתחיל בפעולות שקשורות למעשה למצור. הדבר הראשון שהוא עושה הוא למעשה מורה לגדוע את כל עצי הפרי בבוסתנים ובמטעים שסובבו את חומות העיר, ולמעשה לבצע קו חיץ בינו לבין חומות העיר. דבר נוסף שהוא משיג, זה למעשה משיג את העץ על מנת לבנות את מכונות המלחמה הרבות ששימשו אותו על מנת לכבוש את העיר הזאת. תקופת המצור שנמשכה 15 ימים, אנשי העיר לא ידעו מנוחה. הפרנקים, הצלבנים, שמו לב שככל שהם התקדמו בתוך ימי המצור, כוחם או רוחם של תושבי העיר הלכה וירדה, הלכה והתמעטה. הם חיברו את זה לעובדה שבגלל סגסוגה של העיר והתקופות השלום הארוכות שהיא ידעה, למעשה תושביה נעשו רכרוכיים ופחות טובים באמנות הלחימה. הם ניצלו את זה, ובסדרה של התקפות מאוד מאוד פראיות או חזקות לעבר חומות העיר, הם הצליחו לערער עוד יותר את ביטחונם של האנשים. אחת ההתקפות האלה הייתה חזקה במיוחד, ולמעשה יצרה פאניקה בקרב מגניה של העיר. אנשים, מגני העיר למעשה נמלטו מקו החומות, נטשו את מקומם על גבי החומה וברחו אל תוך העיר עצמה. הצלבנים זיהו את הדבר הזה וישר ניצלו אותו, את נקודת התורפה הזאת, הובילו את הסולמות שהם הכינו מראש לעבר חומות העיר, טיפסו על גבי חומות העיר ולמעשה נאחזו בחומות העיר. השלב הבא היה לפתוח את שערי העיר. אותם אנשים שהצליחו לעלות על חומותיה פתחו את שערי העיר בפני כוחותיו של מלך ירושלים, והללו פרצו אל תוך העיר ושטפו אל תוך רחובותיה. מה שקרה עכשיו הוא למעשה אחד ממעשי הטבח האכזרים ביותר שנעשו בימיה של ממלכת ירושלים הצלבנית. ההפתעה האחרונה של המטמון הייתה כשהתחילו לנקות את המטמון בתוך מעבדות מוזיאון ישראל, נמצאו מודבקים בדופן הכלי עוד מטבעות. באמת מטבעות מאוד מיוחדים, כי הם לא הדינרים היפים העגולים ששוקלים 4 גרם, אלא הם נראים כמו חתיכות זהב זעירים, אבל הם מטבעות. כי בתקופה הפאטימית אנשים רק משתמשים כמעט בזהב. בתקופה הפאטימית אין מטבעות לשימוש יומיומי מברונזה או מנחושת. אז מה הם עשו? הם פשוט חתכו את המטבעות. הדבר שמרגש אותי יותר מכל כארכיאולוג וכחוקר של התקופה, היא היכולת שלנו לחבר בין התיאור ההיסטורי הפנטסטי הזה לבין ממצא ארכיאולוגי. ממצא ארכיאולוגי שהוא למעשה החתימה החומרית של אותו אירוע, של אותו אירוע שאנחנו עד עכשיו הכרנו אותו אך ורק מהמקורות, אבל פה יש לנו עדות לכך, איך תושבי העיר מנסים להסתיר בכל דרך אפשרית את אותם אוצרות קטנים שהיו להם.